טוב, צח, בוא תציג אותנו. טוב. מה קרה לך ברגל? כשהייתי ממש בן 8 חזרתי מחוג קראטה הביתה. כשהגעתי לצומת מרומזר שהייתי צריך לחזור בקרבת הבית ולחצות אותו, במהלך חציית הצומת שמתי לב שאוטובוס טס לתוך הצומת. המזל היה שהספקתי לקפוץ אחורה, נשכבתי על הגב, וברגע ששכבתי שרוע ככה מוטל על הקרקע, האוטובוס עבר עם הגלגלים על כף הרגל, ריסק אותה די טוב. מזל שהצלחת ללכת אחורה באותו. זה היה המזל באמת הגדול שהספקתי לקפוץ אחורה בשבריר שנייה הזה, כי אם לא הייתי סופג פגיעה קטלנית. מה שקרה באותו רגע זה שבעצם כף הרגל התרסקה לחלוטין. חברים, הסרטון הזה שאתם הולכים לראות עכשיו הוא אחד הסרטונים הכי חזקים שאתם הולכים לראות בחיים שלכם. זה הולך להיות סרטון קצת אחר במסגרת פרויקט הסובלנות של יוטיוב ומשרד המשפטים, וזה סיפור מיוחד שאתם חייבים להעביר הלאה. כמאמנים מוסמכים חשוב לנו לציין שכל הידע שנאמר והועבר בסרטון הזה זה משהו שאנחנו גם רוצים להעביר הלאה אליכם באופן הכי מקצועי שיש. אז מי שרוצה תוכניות אימונים או אימונים אישיים או את הקורס ששקתי לפני שבוע באתר החדש למטה יכול ללחוץ. בואו נצא לדרך. טוב, תומר, הנה צח. מה העניינים? תותח? חברים, הכל טוב? מעולה. איך אתה מרגיש? מצוין. צח. שבת בבוקר לא יכול להיות יותר כיף. יכול להיות יותר כיף, עכשיו אנחנו ביחד. עכשיו בהחלט יכול להיות יותר טוב, עכשיו כבר משתפר. מה זה צח? מה הבאת לנו פה? אנחנו הולכים לשחק כדורגל. כן. בשביל לשחק כדורגל הבאנו לכם קביים. הולכים לעשות את זה בעצם כמו שעושים בעולם בספורט שנקרא כדורגל קטועים. למי שלא יודע, יש מונדיאל של כדורגל קטועים שמשחקים ממש על קביים. 7-7 זה 6 ושוער. בארץ לא הייתה קבוצה כזאת, אז לפני חודש וחצי הקמנו אחד. אתם יודעים, אתם ככה בחורים חזקים וגדולים. סביר, לא הייתי קורא לזה גדול. כל זה לא יהיה שווה כלום עם הקביים. נעשה את זה במגרש הסינתטי. הוא סינתטי? אתה בטוח שהוא סינתטי? זה חשוב. מה שיש לנו כאן זה בעצם קביים קנדיות. 1, 2, 3, 4, 5, בשישי. וואו, כבר מרגישים את הידיים, כי כל צעד אתה צריך באמת לשלוט בזה. לקטועי רגליים בדרך כלל אין את היכולת לבחור איזה רגל הם רוצים לשחק, כי הם משחקים ברגל היחידה. איזה רגל חזקה אצלך? ימין. זה אומר שאת רגל שמאל אתה מרים, ואתה יכול לשכוח ממנה עד סוף האימון. אוקיי, אז אנחנו רוצים לעשות חימום, וגם לתת לך רגע להרגיש קצת את הקביים. בקצב שלך, אני איתך, בסדר? רגל אחת באוויר, וקדימה. יפה מאוד. טוב, התרגילים בחדר כושר כנראה עוזרים. טוב, עשית את זה כל כך יפה, אז אני חושב שאפשר לעלות שלב, לרוץ לשער השני. איך אתה מרגיש? האמת, מרגיש סבבה, אבל מה שמים לב אחרי קצת זמן? שכבר הרגל הימנית, שהרי זו כל הזמן באוויר, אז אני לא מחלק את המשקל. נכון. השרירים פה הרבה יותר מתאמצים. התאומים, 4 ראשי, הישבן, ממש מרגישים את זה. אז מרגישים רגל אחת שלוקחת בעצם פי 2 ממה שהיא רגילה. אתה יודע שעשינו אתגר 100,000 צעדים. הלכנו 100,000 צעדים ברגל. בשלב מסוים אתה מרגיש, מה שהרגשנו בשני רגליים, אני עכשיו מתחיל להרגיש על הרגל האחת, כי הרגשנו שזה עוד צעד ועוד צעד, כל הגוף שלך נותן, כאילו יש לך דקירות ברגליים מלמטה. עכשיו תרגלנו ככה מה שנקרא על יבש, רק עם קביים. תרגלנו על יבש ושנינו רטובים. שנינו כבר רטובים. קדימה, בוא נתחיל ככה עד 3. אוקיי, עד 3. זה האתגר האמיתי. עד 3 מול צח. אוקיי. זה 1-0. אתה עומד ומחכה? לא שיש לי אופציה אחרת עם הקביים. שמע, צח, קודם כל עזוב את זה שאתה ככה בכדורגל שולחן שלך ואני במגרש האמיתי. הרגליים. וואו, כמה זמן? משחקים? וואלה, 2 דקות. 2 דקות? אתה חושב שהמשחק רגיל זה 50 דקות? זה שלב הורדות החולצה, הופלה. סיריוס? יאללה, אנחנו נהיים רציניים, אה? קדימה. איך היה אורן? תשמע צח, זה לא איך היה, זה איך עדיין מרגישים את כל הגוף עובד ממש חזק, את הידיים, את החזה, את היד האחורית. הרגל? הרגל בכלל אין מה לדבר איתה, כרגע היא בשביתה איטלקית. כאילו אני מרגיש באמת, מגיע למצב שאתה לא שולט בגוף שלך, מה שאתה רוצה לעשות, אני רוצה לנחות על הרגל אבל זה פתאום פאול
כל הדברים האלה מרגישים לך פתאום כזה, ככה, כמה דברים לא מובנים אליהם. גם לי בהתחלה היה את הקטע הזה שאתה יודע, הכדור עובר מתחת לרגל ואתה משאיר את הרגל ואתה יודע שאתה כאילו, זה שם, אבל אין רגל, אז הכדור עובר מתחת וזה מצחיק, ובסופו של דבר כמו כל דבר, זה עניין של תרגול, זה כל הכבוד. אין עליך בעולם סך. עכשיו שים לב, תומר, הוא ככה זכה באליפות הארץ ב-100 מטר מקום עשירי. אוקיי. עכשיו, אני רוצה, ומעניין אותי לראות, איך אתה תהיה בתחרות ריצה על קביים מולו. אוקיי, זה אתגר שאני אשמח לקחת. מה אתה אומר, תומר? אני? תשמע, אני עדיין לא אמרתי לא לאתגר, לויס פיטנס לא מפחדים מאתגרים, אנחנו הולכים בזה ראש בראש. קדימה. ואני הולך להפסיד בכבוד. אני צח שחרור, בן 31, ולפני שנה עברתי קטיעת רגל מתחת לברך. בעצם אני ביקשתי מהרופאים שלי ממש להוריד לי את הרגל. בדיעבד זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. זה נשמע אולי מוזר, איך פתאום כאילו קטיעה זה דבר שעשה טוב, אז קודם כל אני לא ממליץ את זה לאף אחד לעשות בבית. אבל במקרה שלי, הקטיעה באמת שיפרה את החיים, בגלל שאני הייתי במשך הרבה מאוד שנים עם כף רגל מאוד בעייתית, מאוד מגבילה. כף רגל שבעצם נפגעה בתאונת דרכים שאני עברתי בילדות. 3, 4 השליטה בקביים, כאילו סוג של רגל שלישית בשבילי, אבל רגל שנייה בשבילו. לראות את זה פנים מול פנים, שאני שולט בקביים ככה, והוא שולט בהם ככה, זה מדהים. משהו מאוד חשוב גם, צופים בבית. ברגע שאתם עומדים על רגל אחת, הגלוטאוס מדיוס של הרגל הזאת עובד מאוד מאוד חזק בשביל לייצב אותה כדי שהיא לא תקרוס. וזה כולה כמה זמן שאנחנו מה פה? עשינו? תרגול של כמה דקות? מה אנחנו פה? אז כל הכבוד חברים. מדהים. יש עליכם. עברתי סדרה של קרוב ל7 ניתוחים כירורגיים ופלסטיים לשחזור כף הרגל. במהלך הניתוחים האלה לקחו ממש שריר מהגב. לקחו מהגב את שריר הלטיסימוס דורסי. בדיוק, יש צלקת ממש מגניבה. ואור מהירך, בעצם הרופאים בנו כף רגל שאני אוכל אולי לעמוד עליה. ללכת זה בכלל היה משהו שנראה להם כתלוש, אבל אמרו בוא ננסה. וכל צעד שהייתי עושה בעצם מגיל 8 ואילך היה פוצע אותי. זה היה ממש כמו ללכת על זכוכיות או מסמרים. ועם המצב הזה אני בעצם הייתי 22 שנים. כל הדברים שעשיתי כל החיים זה לא היה בזכות הרגל, זה היה למרות הרגל, אבל זה היה עם הרגל הבעייתית הזאת. ספורט זה משהו שלא יכולתי לעשות ומאוד מאוד רציתי, גם כדורגל וגם אגרוף וגם גלישה וכל הדברים שהם מאוד מאוד משכו אותי ומאוד רציתי לעשות אותם, הייתי עושה אותם בפלייסטיישן. מכיר את המשפט הזה, נפל לו בורג? אז זה מה שקרה פה, השתחרר פה בורג. אני מחבר את הבורג הזה לגרב סיליקון. הבורג הזה לא יוצא לי מהעצם, אלא אני מלביש אותו עם גרב. ככה זה מתחבר בעצם לתוך בית הגדם. אתם שומעים את הקליקים, עכשיו זה נעול, עכשיו הרגל לא תצא, אתם יכולים למשוך חזק, לנסות להוציא את זה. תנסה להוציא את הרגל, כל הכוח שלך. ממש חזק? ממש חזק. הרגל לא תצא, לא משנה כמה אתה חזק. ברגע שלוחץ על הקליק, תנסה עכשיו. זה בעצם מה ששומר על הרגל לא להתנתק. טוב חבר'ה, אז לפני שממשיכים אני אומר בוא נעשה רגע איזושהי הפסקה קטנה. למה ההפסקה לא נשמעת לי כהפסקה? זה הפסקה של פעילות. זה הפסקה של פעילות. הבאתי פה כפפות אגרוף. יש לנו פה אחלה טיימינג לעשות איזשהו אימון קטן. טוב, אנחנו בעצם נעשה תרגול אגרוף. אחד מחזיק את הלפות. זה גם טוב לנו לשריר הסרטוס אנטריור, זה השריר שאנחנו מתאגרפים איתו, שהשכמה זזה קדימה, ואני בדיוק עבדתי עליו אתמול, אז באתי מוכן. מעולה, אז נעבוד גם על ההוק ונראה איך זה משתלב. יאללה. אז זה לפות אתה אומר. לא לפות חבר'ה, לא התבלבל. לפות זה אחרי. לפות זה אחרי זה. דווקא הרגל השמאלית שלך היא קדימה, שים את הידיים תמיד כמה שיותר קרובות לסנטר, תצמיד אותם לפה. אם הן לא קרובות לפנים, אז זה שני דברים. א', אתה חשוף, ב', גם כשאתה עומד כאן ולא מצמיד אותם, אתה מרגיש את המכה שלי, בעצם אתה נותן לעצמך מכה מזה שאתה סופג. תן לנו את המכה, פה, לא כל כך חזק, אל תפצע אותי. ועכשיו אנחנו נעשה שמאל, ימין. שמאל, ימין. מה אתה עכשיו עושה בחיים צח? חוץ מהרצאות שאני מעביר גם לבתי ספר וגם בצבא, אני גם עורך דין לענייני תאגידים, ספורט ונדל"ן. והחלק הכי כיף בכל הסיפור זה באמת האימונים שאני עושה, כי כל החיים תמיד רציתי לעשות את הדברים האלה, והיום פשוט יש לי את האפשרות לעשות אותם. לא קל לעשות את הדברים עם פרוטזה, כן? אבל היום הדברים אפשריים, ואפשרי זה כל מה שאני רציתי. טוב
טוב חברים, אז הגענו פה לגג איפה שאנחנו תמיד מצלמים גם את הסרטונים. צח, מה דעתך על הגג שלנו? מדהים, אולד סקול. אולד סקול? טוב, נהפוך את זה לניו סקול. בכל מקרה, עכשיו אנחנו הולכים לעשות את האימון האהוב על כולם, אימון רגליים. והרבה אנשים שואלים את עצמם, איך עושים אימון רגליים בלי רגל? איך עושים אימון רגליים בלי רגל? בוא נראה להם. בוא נראה להם. תומר באוזניה, תומר, קח את זה, תרגיל ראשון. מצוין, אז אתה מוכן? אני מוכן. התרגיל הראשון שלנו יהיה סקווט. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות בשביל להתחיל את התרגיל הזה בצורה נכונה, זה להתחיל אותו מהאגן. אתה יכול לרדת עוד טיפה כדי להגיע למקביל לרצפה. מדהים, קח עוד טיפה את הגב אחורה. או, נייס, יפה. מרגיש טוב. טוב, אז בוא נוסיף לך איזה מוט על הכתפיים. התרגיל הבא זה סקווט על רגל אחת, אבל פשוט אני לא יכול להסביר לך את זה על רגל אחת. אז תן לי להדגים. אני אוהב מה שעשית שם. יש את האופציה ליישר לגמרי את הברך, אנחנו נלך על הגרסה הזו. נרד כמה שיותר דומה לסקווט ועלייה. אנחנו בכל זאת, גם כשאנחנו מרימים את הרגל, אנחנו שומרים על האגן שלנו באותו קו. כלומר, אנחנו עובדים גם על השרירים שמרחיקים את הירך. בוא ננסה. בוא נצא לדרך. טוב, הבן אדם אגדה. איך אתה עושה את הדברים האלה ב... אז אנחנו פגשנו את צח, בחור מעורר השראה, בחור מדהים. הוא הולך לספר לנו את הסיפור שלו. מאוד קל לנו להתעסק בלמה אנשים לא מצליחים, אבל חשוב שתיקחו רגע ותבינו שלא משנה איזה מגבלה יש לכם, אתם יכולים להשיג ולעשות הכל. ונתראה בסרטון הבא. I need force, breaking down the walls.